לא ישנת איפה שיש צלב כפרה לכם. בוא נראה את החלק השני. כולם עם צלבים, יאללה זרה. אני לא יכולה לישון במיטה כזו, מצידי של המרפסת. אז זה הולך ונהיה יותר גרוע ויותר גרוע. אני לא יכולה. חלום בלהות, גם אני לא. מה זה, יש צלבים? כן, בהכל, מאיה, זה לא יוצא. אתה עושה ממני צחוק? אני לא עושה ממני צחוק, אני באותו סרט שלך. זה לא יוצא, זה דבוק לקיר. זה עושה רע, לישון מתחת לצלב, בזמן שיש לי בתיק באמת תמונות של שאלות, של תהילים, תהילים והכל. לא, זה לא יעזור לך, שיר, נו, באמת. ליאת. זה במחשבה שזה פה. אנחנו נזיז את המיטות. נשען פה, בספות. עדיין, אני מרגישה רע עם עצמי. מה אתה עושה? כך עם מיה. לפה? כן. מה זה משנה? יש בחדר צלב. אז מה את רוצה שאני אעשה? ואם עכשיו היית מופיעה באיזה מקום, ואת צריכה לישון באיזה בית מלון, ואת לא נמצאת בארץ שלך, במדינה שלך, ויש צלב בתוך החדר של המלון. נראה לך שאני אשן מודעות שיש לי את זה מעל הראש? בא, הביאו אותי לתוכנית ששרים בה או שמה?